פרק כ"ב. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם, ויאמר אליו, אברהם, ויאמר הנני. ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, והעלהו שם לעולה, על אחד ההרים אשר אומר אליך. וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק בנו, ויבקע עצי עולה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ביום השלישי ויישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני. ויאמר הנה האש והעצים, ואיה השא לעולה. ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו השא לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל לעצים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים, ויאמר, אברהם, אברהם. ויאמר, הנני. ויאמר, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה, כי עתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. ויישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו. וילך אברהם, ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, אדוני יראה, אשר יאמר היום בהר אדוני יראה. ויקרא מלאך אדוני אל אברהם שנית מן השמיים, ויאמר, בי נשבעתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך, את יחידך, כי יברך אברכך, והרבה ארבה את זרעך ככוכבי השמיים, וכחול אשר על שפת הים, וירש זרעך את שער אויביו. והתברכו וזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. וישוב אברהם אל נעריו, ויקומו וילכו יחדיו אל באר שבע, וישב אברהם בבאר שבע. ויהי אחרי הדברים האלה, ויוגד לאברהם לאמור, הנה ילדה מילכה גם היא בנים לנחור אחיך. את עוץ בכורו, ואת בוז אחיו, ואת כמואל אבי ארם, ואת כסד, ואת חזו, ואת פילדש, ואת ידלף, ואת בתואל. ובתואל ילד את רבקה, 8 אלה ילדה מילכה, לנחור אחי אברהם. ופילגשו ושמה ראומה, ותלת גם היא את טבח ואת גחם,
ואת תחש ואת